אני עם פיג'מה באמצע הלילה, זקה בפיג'מה באמצע הלילה, דרבי פיג'מה באמצע הלילה, הולך לממה באמצע הלילה, רץ למקלט באמצע הלילה, 500 מטר באמצע הלילה, בדקות הקרובות באמצע הלילה ייתכנו אזעקות באמצע הלילה, אירוע יסתיים באמצע הלילה, שיגורים מאיראן באמצע הלילה, שבר מיקומך באמצע הלילה, ציוץ של מגל באמצע הלילה, שוב עם השכנים באמצע הלילה, 4 קומות באמצע הלילה, סוחב את הילדים